בוקר טוב, האמת היא שזה כבר צהריים טובים. הנסתרות להשם אלוקינו ונגלות לנו ולבנינו עד עולם. ישראל מעידים על השם ועל הנהגתו גם בהיותם מפוזרים בין העמים. ולמשמעות זו של ישראל בגלות קשורים עתידות רחוקים שהתגשמו מתוך חזון אחרית הימים. אולם אלה הם נסתרות והם מסורים להשם לבדו. אך גלוי וידוע לנו, לכל עת ולכל שעה, בבהירות ובלא ספק, בכל מאורע שהעתיד יביא בכנפיו, ובכל גורל שנגזר עלינו, התפקיד הנצחי שלנו ושל בנינו, איננו אלא זה, לעשות את כל דברי התורה הזאת. הגמרא בסנהדרין אמרו שהנסתרות והנגלות שנזכרו כאן, זה לא על הופעה נגלית או הופעה נסתרת של השם, אלא על עניין האחריות המוטלת על הכלל ועל כל יחיד על פי הערבות ההדדית לקיום התורה. אחריות זו באה לידי ביטוי מחודש במילים לנו, לבנינו, עד עולם, שהרי מילים אלה מחייבות כל אדם לא רק לקיים את התורה בעצמו, אלא לדאוג להגשמת התורה בדרך כלל. ערבות הדדית זו, כל ישראל ערבים זה בזה, מוגבלת כאן רק לנגלות, למעשים ולמחדלים הגלויים לאם כל. רק ביחס אליהם נאמר הכלל, שכל מי שהיה בידיו ימחות ולא מיכה, שותף לאחריות על כל עבירה שנעשתה ועל כל מצווה שלא נתקיימה. כנגד זה הנסתרות, העבירות שבסתר, מסורות להשם אלוקינו, להנהגת השם לבדו. יש 11 נקודות על האותיות שלנו לבנינו, והעין של עד. מספר הנקודות האלה הוא כמספר האותיות של להשם אלוקינו. ואמרו שנקודות אלה באו למעט. וזו משמעותם, גם הערבות לנגלות, נכנסת לתוקפה רק משברו ישראל את הירדן והכריזו על הברית בהר גריזים ובהר עיבל. ועד הזמן ההוא היו גם הנגלות כמוהן כנסתרות להשם אלוקינו. נמצאנו למדים מכאן שכל ישראל קשורים זה לזה מבחינה מוסרית, וקשר זה מקבל משמעות רבה, רבת תוצאות בעריבות כל ישראל זה בזה. אולם קשר זה יצא מן הכוח אל הפועל, או יצא מן הכוח אל הפועל, דווקא בשעה שבני אדם נפרדים זה מזה, או נפרדו זה מזה והתיישבו בארץ כיחידים. הוא מסתבר שזהו טעמו של דבר. רק עם תחילת החיים הרגילים של השאיפה לרכוש ולפרנסה, נוצר מסע ומתן אזרחי שכל בני העם נשתתפו בו. רק כתוצאה מכך קיבלו כל היחידים אותה חשיבות המאפשרת להם להשפיע זה על זה מבחינה מוסרית. כלומר, מידת האחריות שלנו אחד על השני במידה רבה תלויה בעובדה שאנחנו חיים בארץ אחת, וממילא אנחנו רואים את עצמנו כיחידה אחת. אבל אם לא כך, אז אין לנו שום אחריות. והשבות האלה בבך. מאות שנות ייסורים של ישראל הביאו עליהם מבחנים קשים, ולא פעם הייתה משמעותם סתומה. אתה מתאר כתוב את המטרה הגדולה שייסורים אלה מובילים אליה. לחזור. היינו סבורים שזה הפירוש השב אל הלב, להחזיר דבר לתודעה או לתשומת לב אחרי שנשתכח או שעומד להשתכח. אולם נראה שפסוק זה וכן גם ולא ישיב אל ליבו או זאת השיב אל ליבי מסעים לפירוש אחר. מסתבר שהכרת העובדות שמחוץ עלינו נתפסת כפעילות רוחנית המכוונת כלפי חוץ. אולם הדבר שהוכר בדרך זו, כלומר כשאנחנו מסתכלים החוצה, מובא אחר כך לדין המחשבה השופטת והמסיקה מסקנות, ופעילות זו נתפסת כפעילות מחזירה המכוונת מן החוץ כלפי פנים. היא מחזירה את מה שהוכר בעולם החיצוני, ומביאה אותו אל הלב פנימה, והשיב אל הלב, הוא ביטוי העולם פעילות זו. תפיסה דומה מונחת ביסוד הביטוי הלועזי, רפלקשן, או רפלקסיון. על פי זה יש להבין גם את הפסוקים שהובאו לאל. בישעיהו נאמר חיציו שרפתי, אלו עובדות חיצוניות, הידועות יפה לרוח האדם. אולם אין הוא מחזיר לליבו את הדבר שהוכר, ואין הוא משאיר אותו ליבו פנימה, על מנת לחשוב עליו ולהסיק ממנו את המסקנה המתבקשת. בריחה כתוב, חסדי השם כאילו תמנו, ואלו הן עובדות חיצוניות, הידועות מהניסיון ההיסטורי. הוא מחזיר אותם מן הניסיון החיצוני אל ליבו פנימה, על מנת להסיק מהן מסקנות של נחמה. כך יש לפרש גם את האמור לאל וידעת, היום השמות האלה לבביך. תחילה אדם נדרש לכוון את הרוח ואת ההכרה לעובדות ההיסטוריות שתוארו בפסוקים הקודמים,
ואחר כך הוא נדרש להחזיר אותם לדין השכל השופט והמסיק, ולדין הרצון המחליט. בוקר טוב.